פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא ומייסד המרכז הבינתחומי הרצליה, פרופסור אלכס מינץ, יושב ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה ויושב ראש הכנס, פרופסור סמי סמוכה, פרופסור פיידה נאסר אבו אל-היג'ה, במבי שלג, מכובדיי כולם, חבר הכנסת ברושי, שגרירים, מר הראל טובי, מנכ״ל בית הנשיא, מכובדיי כולם. לפני שנה הזמין אותי פרופסור אלכס מינץ לקחת חלק בפרויקט המרתק של הפיכת חזון הנשיא על יצירת ישראליות משותפת לתוכנית פעולה מעשית. כמובן ששמחתי להזמנה, ואם זאת לא שיערתי עד כמה מרתקת תהיה שנה זו, עד כמה מאתגרת מבחינה מחשבתית ועד כמה מתגמלת בהתפתחות הידע והחשיבה, ולא פחות מכך מתגמלת בהכרה ובשיג ושיח עם אנשים מעולים מכל מגזרי החברה הישראלית. את מי מחברי ועדת ההיגוי אזכיר היום בדברי הפתיחה שלי חשבתי, אבל כל שם שהעליתי בראשי מיד עלו שלושה אחרים הראויים לא פחות, שהרי הוועדה מונה 29 חברות וחברים ואין הזמן מתיר להזכיר את כולם, למרות שמאוד הייתי רוצה בכך. הייתי רוצה להזכיר כל אחת ואחד מצוות בית הנשיא, אשריו של הנשיא ואשרינו אנו כולנו, שאלה הם משרתי הציבור העושים במשמרת כאן בבית הזה. והיו גם המומחים שהקדישו לנו מזמנם והשאירו אותנו ללא הכר ברוחב ידיעותיהם ובעומק מחשבותיהם. כולם מתנדבים שעשו המלאכה בנוסף וליד עיסוקיהם הרגילים. מקרב לב נתונה תודתי העמוקה לכם כולכם על שנה נפלאה זו. רבות חשבתי מהו ייחודה של ישראל בהקשר זה של חברה מורכבת מבחינה אתנו-תרבותית. ממד ביטחוני ביחסים בין הקהילות יש גם במדינות אחרות, בוודאי באירופה של היום, אך גם במקומות אחרים. החשש כי יש קבוצות באוכלוסייה שאינן מוכנות לאמץ ערכים דמוקרטיים ליברליים, החשש הזה קיים גם בארצות אחרות. הרתיעה משינוי אופייה של החברה, הרי זה מה שמדריך את התנהלות מרבית מדינות האיחוד האירופי היום. האשמת מגזרים מסוימים כי אינם תורמים לכלכלה, גם תופעה זו מוכרת בספרות מחברות אחרות. התייחסות שונה למגזרים שונים, כור היתוך לחדשים זה מקרוב באו וקבלת השונה אצל קהילות אחרות, אנו מוצאים בספרד ובמקומות אחרים. גם הצורך בהכרה של הממסד הקיים כי תפיסת העליונות שלו אינה מתאימה עוד וכי עליו להסתלק מתביעות לבעלות בלעדית על המדינה ולזנוח ניסיונות לעצב מוסדות ציבור רק על פי דמותם, גם צורך זה קיים במדינות אחרות. וייתכן כי הייחוד של ישראל הוא בנוכחותם של כל המרכיבים האלה יחד כאחד בחברה הישראלית, ואולי לא פחות מכך בקצב ההשתנות שלה. זהו אתגר, אתגר גדול, ומכאן החשיבות הרבה בכך שהנשיא בנאומו לפני שנה לא הסתפק בהצבת המראה מול פני החברה הישראלית, אלא הציג לאומה את חזונו לחידוש התקווה באמצעות הישראליות המשותפת. אנחנו משלבים היום את שלב הניתוח עם שלב הצגת ההמלצות לפעולה, ליישום ולמימוש חזון הנשיא. באלה יעסוק המושב הנוכחי. אני מתכבד להזמין את הדובר הראשון במושב הזה, פרופסור אוריאל רייכמן. פרופסור רייכמן הוא יזם סדרתי, יזם חינוכי, יזם חברתי ואפילו יזם ממשלי ומדיני. חוסר שביעות רצון מהמצב הקיים הוא מה שדחף אותו להקים את המרכז הבינתחומי, להקים את התנועה לשינוי שיטת המשטר, להיות מעורב ביוזמות מדיניות ולהפוך את הבינתחומי למוסד המשלב רוח יזמית של תחרות חופשית עם מחויבות חברתית עמוקה הבאה לביטוי במעשים של ממש, הן בתוך המוסד והן כלפי חוץ. פרופסור רייכמן מכהן כנשיא המרכז הבינתחומי הרצליה מאז הקמתו. פרופסור רייכמן, בבקשה.
תמיד בעיה לצטט את עצמך, אבל אני הייתי רוצה, בעוד שציינתי את עיקרי הדברים, הייתי רוצה להיכנס לכל התזה קצת יותר לעומק במסגרת הזו, ולומר דברים שאינם פשוטים. כזכור, הנשיא ריבלין שאל את השאלה, האם הוא אומר, הוא שאל, אנחנו מוכרחים לשאול בכנות, מה משותף לכל ארבעת המגזרים, לכל המגזרים האלה? האם יש לנו בכלל מכנה ערכי משותף שבכוחו לחבר את כל המגזרים האלה יחד? זו הייתה השאלה שיצאתי לבדוק ביחד עם חבריי. וכפי שאמרתי בדבריי הקודמים, בדקתי בספרות המקצועית ומצאנו שיש שלושה קריטריונים לאיתור רוב. הקריטריון הראשון הוא קריטריון של כוח סוציולוגי, באיזה מידה יש קבוצה אחת שהיא שולטת על נכסים או על כוח צבאי או על דבר מהסוג הזה. אמרנו זה כמובן לא רלוונטי למדינת ישראל, הכוח מבוזר אפילו יותר מדי בתוך החברה. המבחן השני שעולה תדירות הוא המבחן האתני תרבותי, והמבחן השלישי הוא הערכי משטרי. שני המבחנים האלה מציבים רוב ברור בחברה הישראלית. המבחן האתני תרבותי קובע מפורשות שהרוב בחברה הישראלי, רוב מסיבי בחברה הישראלי, מגדיר את עצמו כיהודי. יכולים לזה, להיות לזה סיבות שונות, יכולה להיות סיבה דתית או לאומית או תרבותית היסטורית או כל סיבה אחרת. אבל למרות שלפעמים קשה להגדיר את הזיקה ההדדית וקשה להסביר אותה, הזיקה הזאת קיימת. ומכאן שאיפת כל היהודים לחיים משותפים, ריבונות ושליטה עצמית על גורלם וכבודם. קיים רוב מובהק עוד יותר, כפי שהסברתי, במישור הידי משטרי. כל ארבעת השבטים מקבלים את שיטת המשטר הדמוקרטית. זו שיטה שמאפשרת עקרונית הכרעות ללא אלימות, והיא שומרת על חירויות החשובות לקבוצות השונות. וללא דמוקרטיה לא ניתן היה לקיים חיים משותפים של כלל השבטים. ולכן, כפי שאמרתי גם קודם, המושג, וזה חשוב מאוד, המושג יהודית ודמוקרטית, ולכן לא רק מסגרת ערכית המופיעה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אלא זו קביעה עובדתית, קביעה של הרוב המאחד בעם. ולכן התזה שלי שכל פגיעה עמוקה באחד משני העוגנים האלה, יש בה כדי לאיים על הקשרים והחיבורים בינינו. ומתוך תפיסה זו אנחנו חייבים לקיים מעקב ובדק ולהגן על שני יסודות החברה האלה. אני רוצה, ברשותכם, אני רוצה להתייחס תחילה לנושא מדינת הלאום. ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון ליברמן הכריזו לא מזמן שהם תומכים בפתרון שתי המדינות. ואני אומר, חשוב שתתקבל החלטת ממשלה שקובעת את הנושא הזה. כך תובהר עמדתנו כלפי פנים שחשובה בעיניי יותר מאשר כלפי חוץ. צריך להבין שהמשך המצב והמשך היישובים הישראלים על כל שטח של הגדה ייצור מדינה דו-לאומית. לא ניתן יהיה למנוע זכויות בהקשר הזה. הניסיון העולמי מוכיח שמציאות בה שני לאומים בעלי גודל דומה שחיים במסגרת מדינית אחת מביאה לאלימות שבעקבותיה הכנעה והיעלמות אחד העמים או פירוד. די אם נזכיר את התפרקות ברית המועצות, הודו ופקיסטן, מלחמת האזרחים ביוגוסלביה, קפריסין היוונית והטורקית, הליכי ההתפוררות של סוריה ועיראק תוך מרחץ דמים.
וניתן לתת דוגמאות הפוכות, יותר קשות, התמילים בסרי לנקה שהופסו, או קבוצות אחרות שלחלוטין נעלמו לאורך ההיסטוריה כתוצאה מאותו עימות אלים. והדברים, רבותיי, הם מקל וחומר בינינו לבין הפלסטינאים. המתח בין האסלאם ליהדות, שמוחרף בשל הרדיקליזציה הדתית, היסטוריית העימותים, השאיפות הלאומיות הנוגדות, פערי ההכנסה ברמת החיים, כל אלה מבהירים שמדינה אחת לשני עמים תוביל לאלימות פנימית שהיא הגרועה מכל. היא הרבה יותר מסוכנת מאשר אלימות מעבר לגבול. במילים אחרות, מדינה דמוקרטית של כל אזרחיה, מהירדן ועד הים, תסתיים בהרס ובשפיכות דמים. רק לסבר את האוזן, היום מספר הפלסטינאים, כולל ישראל, יהודה ושומרון ועזה, לעומת כל אזרחי ישראל היהודים, זה יחס של 52% יהודים מול 48% ערבים. קצת שיבה, קצת לידה, ברור איפה אנחנו עומדים, אבל אפילו אם זה היה פחות, לא יהיה קיום משותף. והיהודים לא ייתנו לעסק ליפול מהידיים. תהיה אלימות, ואלימות קשה. והתחזית של מדינה ערבית ששולטת על האזורים היהודים תביא בהכרח להגירה. מה שאני אומר הוא דבר קשה. רבים מטובי בניה של המדינה הזאת מתנחלים גם בשומרון, במקומות כאלה. הם מוכנים לקחת סיכונים רציניים מאוד על עצמם. סיכונים ביטחוניים, סיכונים של איכות חיים, סיכונים של בדידות. אבל הם עושים את זה מתוך אמונה שהם מצילים פיסת מולדת לעם היהודי. הטרגדיה היא שדווקא העשייה הזאת, שבאה ממניעים ציונים, עלולה להוביל אותנו לבעיה קשה מאוד. לבעיה שאם נשתמש במונחים צבאיים, של בעיה שאנחנו מכניסים את עצמנו על ידי כך, במו ידינו, מתוך אידיאליזם עיוור, למערב לאומי שעלול להיות גורלי. רעיון שתי המדינות כפוף להסדרי ביטחון כמובן, ואין ספק שאין פתרון קסם מיידי, כל פתרון הוא יהיה פתרון נמשך ומורכב והסדרי ביטחון חיוניים, אבל רעיון שתי המדינות כפוף להסדרי ביטחון נהנה מתמיכת רוב הציבור. מהלך זה יגן על ערכי היסוד שלנו, יגשר על מחלוקות ויבטיח המשך קיומו של הבית הלאומי שלנו. הנשיא ריבלין, מכאן יעבור לנושא השני של הדמוקרטיה, הנשיא ריבלין ציין את השוני בין המגזרים מתוך תקווה להגן תפיסה חדשה של שותפות. אני לא אחזור פעם נוספת על ארבעת הקריטריונים שהוא ציין, זה תחושת הביטחון של כל מגזר שהוא, העקרונות שלו נשמרים, הוא דיבר על נסיעה באחריות משותפת לגורלה ולעתידה של החברה, הוא דיבר על עיקרון השוויון החיוני, והוא דיבר על הסדר הישראלי החדש שייווצר. בדברים הקודמים שאמרתי, ציינתי שכל יסודות השותפות שמדובר עליהם לא צריכים לזכות לעיגון חוקתי או חוקי חדש. הם מעוגנים, וציטטתי את הדברים בצורה מובהקת, הם מעוגנים בהכרזת העצמאות של מדינת ישראל, חד וחלק. ובפירוט מלא, פיתוח הארץ כל תושביה,
חירות הצדק והשלום, שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדלי דת, גזע ומין, חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, כן? ובמיוחד קריאה לציבור הערבי להשתתף בבניית הארץ על יסוד אזרחות מלאה ושווה בנציגות בכל המוסדות. במילים אחרות, כל יעדי השותפות נכללים וניתנים, אפילו נדרשים לפתרון במסגרת התפיסה הדמוקרטית הישראלית. והשאלה היא, מדוע אין הדברים ממומשים? מדוע צריך נשיא המדינה לעמוד כאן ולדבר על השוויון ועל ההגנה של הערכים של כל קבוצה? ועל האחריות המשותפת. והדברים לא מתקיימים. ואני אומר בצורה ברורה שאת הסיבות לכך יש למצוא בהתנהגות המערכת הפוליטית ואנשי תקשורת, ליקויים בחינוך ובתפקוד השיטה הפוליטית עצמה. אני לא אכנס לנושא שהקדשתי לו 8 שנים מחיי של שינוי שיטת הממשל, של הפיצול שקיים, של רסיסי מפלגות, של קשיים גדולים מאוד לקיים, לקבל החלטות ולעשות זה, אני לא אעסוק בנושא הזה עכשיו, אבל זה אחת מהסיבות. אבל הפיצול המפלגתי יוצר מערכת יצרית שבה כל גוף משרת קהילה מסוימת, והוא שומר על נאמנות אותה קהילה תוך הדגשת השוני בינה לבין אחרים ושירות לטובת אותה קבוצה שתומכת בו פוליטית. לא אחת, כתוצאה מכך, השיח הפוליטי רווי בהפחדה, בהסתה, בטיפוח שנאות פנימיות, בנקמות וקנאות. התקשורת חורגת לא אחת מתפקידה כגורם מאזן ומנתח, וההתלהמויות וההתקפות נשמעות מכל צד. בבליל הקולות האלה, המעובה בטוקבקים אלימים, האם בכלל ניתן לקיים דיאלוג? דמוקרטיה, כפי שנאמר כאן מספר פעמים, מושתתת על הכרעות רוב, אך לא פחות מכך על כבוד האדם, כל אדם. בבסיס זה מוגנים החירות, השוויון והאנושיות. לא נראה לי כי בלתי אפשרי לפעול ברוח זו. האם לא מוטלת חובה אנושית לדאוג בראש ובראשונה לחסר הישע בחברה, תהיה אשר תהיה שייכותו השבטית? האם לא נכון להתמקד בערים ובכפרים הנזקקים תחילה ולפעול כנגד אפליה? האם לא צריך לעודד מודלים מוצלחים של ערים מעורבות כמו אקו, חיפה ותל אביב יפו? אכן, לא קל בעת עימות עם טרור ופנאטיות רצחנית לשמור על ערכי היסוד. אולם דווקא כיום, עלינו להתייצב מול אלימות, מול גזענות ומול הסתה בחברה. אין לקבל ביטויי שנאה לערבים באשר הם, כשם שלא קיבלנו ולא נקבל ביטויי שנאה נגד יהודים. יש להתייצב בצורה ברורה בראש חוצות כנגד כל מי שנותן ביטוי אלים לשנאותיו, ואין לאפשר לכנופיות ויג'ילנטיות לצמוח מקרבנו. מנהיגות פוליטית חייבת להתייצב כנגד התופעות הסוטות. תהיה זו בגידה זולה בשליחותה אם תנסה לרכב על הפירוט והשנאה לצורך עשיית הון פוליטי. יתר על כן, חייב להיות לפוליטיקאים אומץ לעמוד מול סחטנות סקטוריאלית ואיומים קואליציוניים ולתבוע וגם לאכוף שותפות אמת ונשיאה באחריות משותפת. זו מנהיגות אמת. זו מנהיגות של שותפות ולא של ניכור. כדי ליצור מכנה ישראלי משותף, צריכים הכל גם לוותר. אני קורא פעם נוספת לציבור החרדי לאפשר לימודי ליבה. בהחלט צריכים לקבל לימודים שמושפעים סקטוריאלית. אבל כל ילד חייב ללמוד ולהבין מה המשמעות של דמוקרטיה, אם זה גורם מאחד.
הוא צריך לדעת שקיימים אחרים. והוא צריך להיות מצויד בארגז כלים שיאפשר לו, אם הוא ירצה בכך, להשתלב בעתיד בחברה היצרנית. לחברה הישראלית יש את הכלים הבסיסיים. יש לנו מסורת, מסורת יהודית של סולידריות וחסד, של אחריות חברתית. יש בתוכנו ערגה מובנית לחברת מופת. אנחנו נושאים את הרכיבים הערכיים ממורשתנו היהודית, מערכינו הדמוקרטיים. הסדר הישראלי החדש הוא הסדר של ערכי ראשונים. אני מאמין שהמגזרים מתקרבים. יש פתיחות. ועם ההסדר הפלסטיני, הציבור הערבי בישראל יהווה גשר של קדמה כלכלית ודיאלוג עם המדינה הפלסטינית. וביצור עוצמתה וסגסוגה של המדינה יאחד את כלל המגזרים. בשניות חיינו אנחנו נקראים לא אחת לאחיזה בנשק, להרוג ולהרג. הברוטליות הזו היא הכרחית לעתים, אך אסור שההכרח יהפוך לדרך חיים. גם שהזעם גואה והדם גואש על אחים, ילדים וחברים שנהרגו במדים או כאזרחים, נזכור שאנחנו לא הם. הטירוף הרצחני שאחז בחלק מהעולם המוסלמי לא יזלוג לתוכנו. מה שדרוש לישראל הוא כוח של מתינות, הכונה במתחם המציאות. כך נודה לרמטכ"ל ומנהיגי צה"ל היוצאים לקרב, אך מציבים גבולות מוסר. נשמור מרחב לבית המשפט העליון להגן על ערכינו המשותפים. וכאמור, נחזור להכרזת העצמאות ונראה בה את המסגרת לסדר הישראלי ולביטוי יעדיו. לשותפות ישראל ולערכיה קם היום כוח חדש. נשיא המדינה, המייצג את כלל האזרחים, התייצב להגנת האמת והטוב, האנושיות והיחד במדינה היהודית והדמוקרטית. מהלך חיוני שריכז רבים המסוגלים להתרומם מעל השבט שלהם ולהושיט יד לאחר. תפקידנו לעזור לנשיא במשימתו, לעזור לעצמנו, להפוך שותפות גורל לשותפות חיים. לא עוד כוח פוליטי, אלא כוח שימתן את הפוליטיקה, יסייע בהידברות בשטח, יצא ציבורית נגד אלימות במקום שרבים שותקים מטעמי נוחות, והתייצב מול מסיתים בתוך החברה וגם כאלה שמסיתים כנגדה מבחוץ. אני מתחייב כלפי הנשיא ריבלין שהמרכז הבינתחומי יתייצב לאתגר. על חבריי מהאקדמיה, בוגרים וסטודנטים, כדי לסלול יחד איתו דרך חדשה, דרך שתהיה פתוחה לכלל האזרחים, דרך של אנושיות וכבוד הדדי. ואני שולח מכאן ברכות מקרב לב לנשיא המדינה ריבלין על יוזמתו. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אייכמן על דבריו הנכוחים, על הצגת המציאות המורכבת, אבל גם על התקווה והאופטימיות שבאופק.